גבירותיי ורבותיי, מבזק הצחוק בין אורוות לאומנים. בין אורוות לאומנים, כי הסוסים עזבו, אבל הדרמה נשארה. והיום אנחנו צוחקים על הפודקאסט עצמו, בין אורוות לאומנים. מה זה השם הזה כל כך ארוך, בין אורוות לאומנים? טוב, אולי זה מתאים לאורך של הפודקאסט, 45 דקות כל פרק. באתי לאורוות, חשבתי אני אראה סוסים, יצאתי עם שיחה של שעה וחצי על מחזור נשי. אפשר לדבר כאן על הכל. אז בואו נדבר על וסת. בואי נדבר על אהבה. אבל קודם כל טראומה. אני יועצת מנטלית לנערות שחוות חרדה לאחר תקיפה מינית. עכשיו אני עוזרת לנשים ללדת את עצמן. אהבה בעיניי. אהבה, אני חווה... למה בפודקאסט שלנו הפרקים הם כל כך ארוכים? כי בפרדס חנה גם כששואלים מה נשמע, התשובה לוקחת שעה וחצי. ברוכים הבאים לתוכנית רגע להיות. פרדס חנה כל כך רוחנית, אפילו הסוסים עושים פה מדיטציה. בין אורוות לאמנים ולאומנים ולאומנויות ולאומנות ולמטפלים, מטפלימות. עכשיו, אתם יודעים איך ערב, כשבאים לאורוות האומנים, איך ערב מתחיל ואיך ערב נגמר. באים לאורוות האומנים. ברוכים הבאים לבין אורוות ואומנים. אז אנחנו הכרנו לפני רבע שעה. באורוות יש לנו פה יותר תובנות מאשר חצי. אבא שלי יש לה צרות. אני אחת מהם. אתה יודע למה אין לייב בפודקאסט שלנו? למה? כי צריך לעשות הפסקות וחתיכות איפה שהאומנים שלנו בוכים. אז כן, אז הגענו לבין אורוות האומנים. בין אורוות לאומנים. אורוות האומנים. בין אורוות האורוות לאומנים. לאומנים, כן. באורוות הסוסים רצים. האמנים מדברים על למה הם לא רצים. מקום מדהים שאפשר לבוא עם כלבים, להזמין פה אנשים שיבואו עם כלבים. ראיתי פודקאסטים של אנשים מאלפי כלבים, שהם עושים את זה במשרד. רוגע, שקט, עבירה. אתם יודעים למה הערוץ שלנו לוקח לו זמן לגדול? למה? כי כל צופה אצלנו בפרדס חנה צריך לעבור תיאור אנרגטי לפני. אז אנחנו נדבר קצת על התמרה רגשית. כן. מה היא, ואיך עושים אותה אולי גם. ואולי תצליח לאמץ לחיים שלך איזה כלי פרקטי כזה, שיעזור לך. אז בפודקאסט שלנו אנחנו מארחים אומנים צעירים. מה אתה מרגיש עכשיו? מבוכה. זה הפרק שלנו. את מכירה את הבונים החופשיים? את מאמינה בבונים החופשיים? תודה רבה. אני מושלמת, אני ריבוע. הגיע הזמן להתוודות, אני חייזר. יכולת להגיד את זה מלכתחילה. את מרגישה את האנרגיה? זה החשבון חשמל של הצילומים. אני אומר, רגע, נעשה איזושהי הפסקה קטנה. אולי תנגן לנו משהו מההרכב שלכם, תכניסו אותנו קצת לאומנים. רגע, אל תפריעי לי, אני בתקשור עם הבמאי. אף אחד לא בא לבקר, אני פה לבד. באורוות האומנים פרדס חנה. מה את עושה בחיים, סבתו? כלום, שום דבר, יושבת בבית בקסיבי. חנן, מתפנלת. הנכדים באים לבקר? לא באים, אף אחד לא בא לי. אף אחד לא בא לי, אף אחד לא בא לי, אף אחד לא בא לי, עצובה, אני אמר לי. באורוות פעם היו סוסים רעבים, עכשיו יש רק אומנים שרעבים לתשומת לב. יש לך חוש אישי? כן. מה? חיה. את חיה. יש. זה הסוד. זה החוש השישי. מה זה אומר? עין שלישי. זה אומר שאני מרגישה דברים שאנשים לא אומרים. וואו. אפשר רגע להיות אמיתי? טוב, אז בואו נכבד את המצלמות. ביי. אחר צהריים טובים, ברוכים הבאים, בין אורוות לאומנים. הגעתם לפודקאסט שלי, פלג חימה, עבדכם הנאמן, שנקרא דוגרי ללא עוררין. מוכנים להתחיל? יאללה. שלום לחמש צופה, מה שלומכם כאן אבי פה, אנחנו פה באורוות האומנים פרדס חנה. אנחנו מחפשים כרגע קומיקאים, שחקנים, בדרנים, לוליינים, מוזיקאים וכל דבר אחר שאתם חושבים שרלוונטי. כל שבוע אנחנו מצלמים פה פרלמנט. ברוכים הבאים לאורוות האומנים, מה קורה פה? טירוף. אנחנו כל שבוע עושים פה פרלמנט. אנחנו יוצרים צוות קריאיטיב ואנחנו מחפשים אנשים שיצטרפו לפרויקטים שלנו. אנחנו מחפשים אנשים מכל המקצועות, מכל המינים. אנחנו מצלמים אינטראקציות, אנחנו מצלמים רעיונות, פודקאסטים בעצם עם אנשים מעניינים. אנחנו מצלמים פה מול קהל. אם יש לכם כישרון ורצון להופיע מול במה ומול אנשים, אנחנו מחפשים אתכם. אז אם אתם חושבים שנשמע לכם מגניב לבוא ולשתף את הסיפור האישי שלכם, אנחנו מצלמים תוכניות טלוויזיה מכל הסוגים וכל המינים, משעשועונים ופודקאסטים ועד אופרות סבון. יש לכם פה את הקישור לקבוצת וואטסאפ. תצטרפו לקבוצת וואטסאפ בה אנחנו מודיעים מתי אנחנו מצלמים. תבואו, בואו נכיר אתכם. מה שאנחנו מציעים לכם זה במות, גם פיזיות וגם מטאפוריות, שיאפשרו לכם לבטא את עצמכם, להופיע ולעשות את מה שאתם עושים הכי טוב, עם צוות טכני תומך. אם אתם חולמים להופיע, לרגש, לעניין, בואו תצטרפו אלינו. תוכנית רשת חדשה, מקורית, מצולמת מול קהל. בואו להתארח בתוכנית שלנו. ביחד עם האומנים שלנו אנחנו בונים את התוכן לפי הכישרונות שלכם. כל אומן משולב בתחום שבו הוא חזק. כל אחד שחושב שיש לו מה לתרום לקבוצת אומנים שעושה טלוויזיה,
תמלאו את הפרטים למטה ואנחנו נחזור אליכם. תצטרפו לקהילה. בואו, יהיה מגניב. אורוות האומנים, פרדס פעם. באורבת האומנים כמו בפודקאסט שלנו, האומנים לא מציירים, אלא מציירים את עצמם במילים. שזה יותר יפה מאשר מצחיק, האמת המשפט הזה. לייק, סאב. לא לשכוח להירשם לערוץ. פעמון. פעמון, hit that follow button. תשימו תגובות. מלא תגובות. למה הפודקאסט מצולם? למה? כי צריך שהמצלמה תצלם אותך באמת כשאני שואלת מי אתה.